בוקר טוב חברים, היום יש לנו פה השקה ראשונה של וולבו 100% חשמלית בישראל. דגם ראשון מתוך 5 דגמים שאמורים להגיע לכאן בשנים הקרובות, השני מהם כבר יגיע כנראה לקראת סוף השנה. והיום אנחנו מדברים על ה-XC40. בשנת 2018 השיקה בארץ לראשונה וולבו את הג'יפון הקומפקטי הזה שלה בגרסת בנזין. בשנת 2019 התעדכנה גם בגרסת פלאגין היברידית. החלוקה אגב ביניהן עד היום במחירות זה בחצי חצי. מדובר גם ברכב המוביל של וולבו לא רק בעולם אלא גם בישראל במחירות. ועכשיו הוא מתעדכן גם בגרסה 100% חשמלית, אשר לעידן החשמלי. אז בוא נראה מה יש לה לחדש. אז רק עוד רגע לפני שנמשיך, אם לא עשיתם לי עדיין הרשמה לערוץ, אני אשמח אם תיכנסו ליוטיוב ותעשו לי הרשמה, וגם תעשו לי לייק בסוף הסרטון אם אהבתם אותו. אז קודם כל, מבחינת עיצוב, העיצוב החיצוני זה לחלוטין לגרסה של הבנזין או של הפלאגין, כאשר השינוי העיקרי מתרכז בחזית עם גריל אטום, שכבר לא צריך את כל העברור למנוע. תראו גם איזה צבע נחמד יש לנו פה, של מין סוג של אפור זית כזה, אפור ירוק מיוחד. דגם משווק בארץ ברמת גימור אחת, שהיא ה-R design, שהיא הספורטיבית יותר למראה. כוללת מרכב בצביעה דוגוונית, עם גג בצבע שחור ומראות צד בצבע שחור. חישוקי גלגלים 19 אינץ' קלים. האבזור מבחוץ כולל גם תאורת לד היקפית, שמשות אחוריות מושחרות. גג זכוכית פנורמי עם פתיחה חשמלית, כמובן כניסה והנאה בלי מפתח. מה שמיוחד ברכב הזה גם שזה מדובר ברכב חזק מאוד. הספק של הרכב הזה הוא 408 כוחות סוס, וזה אומר שהוא מצויד בשני מנועים חשמליים, אחד בחזית ואחד מאחור, כל אחד מהם מספק 204 כוחות סוס, שמספק לנו פה ביצועים פשוט ספורטיביים. התאוצה מעמידה ל-100 קמ"ש אורכת 4.9 שניות בלבד. מדובר ברכב חזק מאוד, הנעה כפולה כמובן. טווח הנסיעה שלו עומד על 414 קילומטר במשולב לפי נתוני היצרן. הטעינה של הרכב אורכת סדר גודל של בערך 7 שעות דרך עמדת טעינה ביתית AC, אבל ניתן להתאים את הרכב מ-10% ל-80% סוללה תוך 33 דקות בלבד. בתוך תא הנוסעים אנחנו פוגשים את העיצוב המוכר של ה-XC40. אין כאן הבדלים, או לפחות לא ממש שמים לב להבדלים לעומת גרסאות הבנזין או הפלאגין ההייבריד. מה שכן, יש להם מולטימדיה חדשה שהיא פותחה בשיתוף גוגל, ויש לה גם תוספות כמו של גוגל פליי וגוגל אסיסטנט וגוגל מפס. אין לכם פה ברכב הזה תמיכה באנדרואיד אוטו או באפל קארפליי, מה שאומר שכרגע אי אפשר להריץ על זה ווייז, תצטרכו לעשות את זה ישירות דרך הטלפון הנייד שלכם או דרך האפליקציה של גוגל מפס, שנותנת לכם איזה סוג של ניווט, כולל קישור לעמדות טעינה בדרך. הדגם משווק ברמת גימור אחת כמו שאמרנו, ועשירה שכוללת מושבי אור מתכווננים חשמלית, כולל חימום מושבים קדמיים, כולל חימום של הגה, לוח שעונים דיגיטלי, מערכת שמע יוקרתית של הרמן קרדון עם 13 רמקולים, כמובן בקרת אקלים דיגיטלית, כולל פתחי מיזוג אחוריים. יש לכם גם משטח טעינה אלחוטי לנייד. תיבת ההילוכים כאן כמובן היא איזה סטיק קטן כזה אלקטרוני. תאורת אווירה, מצלמות 360 מעלות, וכמובן חבילת בטיחות מקיפה כמו שוולבו תמיד התמחו להציע. בשורה התחתונה מדובר כאן בתא נוסעים נעים מאוד לשהייה, אם כי הייתי מעדיף שילוב של צבעים בהירים יותר, לתחושה קצת יותר יוקרתית. המרווח מאחור הוא נדיב למדי, 3 מבוגרים הסתדרו כאן היטב, אם כי הרצפה אינה שטוחה, מכיוון שהרכב הזה גם מיועד לדגמי בנזין, הוא לא פותח מראש כרכב חשמלי, ויש לו את העלת העינה שעוברת מאחור. כמו שפגשנו בטסלה, אז גם כאן יש לנו תא מטען קדמי, אפילו די נדיב בגודל שלו, שמאפשר לכם לאחסן פה עוד איזה כמה חפצים. גם
מרימים את דלת תא המטען החשמלית, מתגלה לנו נפח תא מטען מכובד למדי. אין לנו כאן גלגל רזרבי, במקום זה יש לנו למטה עוד תא יחסון לכבל של הטעינה החשמלי. מחיר וולבו אקסי 40 ריצ'רד החשמלי מפתיע ונקבע על 299,900 שקל בלבד. מדובר במחיר שזהה לחלוטין לגרסה המתחרה של מרצדס, אבל כאן תקבלו מנוע חזק משמעותית עם ביצועים עדיפים משמעותית, הנאה כפולה ורמת אבזור גבוהה יותר. הדגם משובק בארץ עם אחריות מלאה לשלוש שנים או שמונה שנים או עד 160,000 קילומטר למערכת החשמלית. ובנוסף תקבלו גם עמדת טעינה פלוס התקנה בסיסית כלולה במחיר. צפי המחירות של היבואן מוערך באזור ה-120 מכוניות עד סוף השנה וכמה מאות מכוניות בשנה שלמה, כמובן כל עוד ולא תהיה לו בעיה של הקצאת מלאי. מבחן מלא אנחנו מעריכים שנעשה לו בקרוב.